כדי להזכיר לכם איפה אנחנו עומדים במבנה של השיעורים, איפה עצרנו. אנחנו עסוקים בשאלת השאלות. למה יש פער בין הרצוי למצוי? למה אנחנו רוצים מעצמנו דברים מאוד גבוהים, שאיפות עולות? למה בפועל זה לא יוצא? למה יצא פחות? למה יצא לא מכוון? כן? אנחנו נחיה עם זה בשלום, שלא יצא לנו בסוף כמו שרצינו, אנחנו נחיה עם זה בשלום, אנחנו נעטוף את זה ואמרנו, אנחנו רוצים להפוך את זה לאידיאולוגיות מפה ולתאילנד, יהיה בסדר. אבל לפני שהדברים האלה קורים, אנחנו רוצים כבר לנסות מעכשיו לאתר את הבאגים, לאתר למה זה קורה. כשאתה מתחיל את הדבר לפני שהוא קורה, שאתה מכיר סימולציות בראש, אז אתה יכול לפתור את זה טוב לבאות. זה נקרא בלשון הצבא, זה נקרא ניתוח נט"בי, נקודות תורפה בטיחותיות, או נקודות תורפה בכלל. לא מחכים לצאת למשימה, ואז וואלה, האויב ירה מימין. מה עושים עכשיו? בוא נחתום את זה, בוא נעשה עיגוף מפה, ובוא נעשה לא, כדאי מפה. עכשיו אתה מתחיל לחשוב מה לעשות כשאוהב לאוהב. זה היית יכול לחשוב על זה לפני כן. אז יש נקרא ניתוח לתאבים מקרים ודורות, עושים כאן מקרים ודורות, יושבים כל החמות מסביב בשולחן, וכל אחד מעלה מקרה. אתה אומר, מה קורה אם באמצע הדרך יש פאנצ'ר? יש לך למשימה, נכון? יש פאנצ'ר באמצע הדרך, זה עיכוב של 10 דקות, יכול להיות שאנחנו בדבר, כעניינים. מה קורה אם פתאום באמצע שאנחנו נוסעים, עוצרים אותנו רכב של שוקים? מה עושים עכשיו? מה קורה אם באמצע הדרך, לא יודע מה, באמת יורים על הרכב והרכב לא יכול להמשיך לתפקד ויש לנו פצוע? נותנים את המשימה, ממשיכים בפצוע. בקיצור, כל הדברים האלה נותנים להם מענה מראש. למה? כדי שכשנגיע לזמן ויקרה אחד מהדברים האלה, הלוואי שלא יקרה, אבל אם יקרה, הפעולה, התגובה שלנו תהיה מהירה ואינסטינקטיבית. ולא נצטרך אז לבזבז זמן יקר בשטח, להתחיל לחשוב על מה עושים עכשיו, ואיזה פתרון הוא הפתרון הכי נכון, ועד שכחו שהכל תחת אש, כאילו תחת אש כמובן באמת, או לא באמת, לא משנה, תוך כדי זה. פאנצ'ר, מה עושים עכשיו? צריך להתחיל לחשוב, ואולי זה לא הפתרון הנכון, כי חשבת עליו ב5 דקות. וכשהיה לך יכולת לחשוב עליו לפני כן, היית מקבל פתרונות יותר טובים, חושב על דברים יותר טובים, ולא בלחץ בשטח. זה בדיוק כמו שקורה לנו בחיים, רק בענק. במקום להגיע למאורעות שהם יתקפו אותנו, בואו נתקוף אותם לפני שהם קורים. אז הנה לנו אחלה גרף, אחלה סטטיסטיקה, שבאה ואומרת שרוב האנשים בגיל שלכם הם חולמים חלומות, פנטזיות מטורפות, סופו של יום, עוד 50 שנה, עוד לא יודע שנים, מסתכלים אחורה, פתאום מגלים שזה לא בדיוק מה שרציתי, ולפעמים אפילו רחוק מה שרציתי. עכשיו השאלה, למה? במקום לחכות לסוף, ועוד 30 שנה לנסות לאתר את התקלות, ובדרך כלל לא יהיו כי כל אחד יעקוף את זה בסיבות טובות למה היה לו. בואו נשב עכשיו ונאתר את הבעיות, נאתר את הסיבות שבגללם החלומות שלנו מתנפצים. בסדר, הבנתם? זה בעצם מטרת כל המהלך הזה. אז בשיעור הראשון ובשיעור השני אנחנו תיארנו על בעיות במטרה. אחת הסיבות שבגינה אנשים חולמים מאוד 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 גבוה ובסוף לא יוצא כלום, כי בעצם החלומות שלהם לא חלומות מסודרים, הם חלומות חסרי מטרה. הם חולמים בעולם הווירטואלי שלהם, הם לא מסמנים מטרה, הם לא קובעים מטרה באופן ברור ומסודר. ממילא ברגע שזה נשאר רק לעולם הווירטואלי הדמיוני שלי, שבו אני בראש מדמיין שאני כזה ושאני כזה ואני רוצה להיות כאוב ולא יודע מה, אז זה נשאר בעולם וירטואלי. כשזה לא יורד לעולם המעשה, כשזה לא מוגדר כהגדרת מטרה מסודרת לחלוטין, אז הדבר הזה הולך ופורח ונעלם וכו'. עכשיו, סתם אני יכול להגיד לכם גם כטיפ, במחילה, הדבר הזה הוא נכון בכל מקום. הנושא של הגדרת מטרה, בואו נדבר בסיבה להגדרת מטרה עוד יותר חזק בשיעור הבא או הבא, הנושא של הגדרת מטרה הוא קריטי בכל דבר שאתם עושים. עד כמה שזה נראה לכם כאילו משהו קצת מעצבן, משהו שהוא מקבץ, משהו שהוא קצת הורס את השחרור ואת הנורמליות הזורמת של החיים, זה נכון, יש בזה משהו, אבל זה תלוי מה אתם רוצים לעשות בחיים. אם אתם רוצים להיות אנשים בעלי חזון מסודר, שהולכים ומגשימים את המטרות שלהם, אנשים רציניים, ככה זה עובד. אם אתם רוצים לזרוק ולחכות לראות שזה זורם לכם טוב בחיים, אז תשכחו לכל השם. אבל נראה לי שאתם
גם פה בתוך ההתערבות שלכם במדינה, יש מטרות. והיא מטרת השנה הזאת, מה מטרתי בשנתי, מה אני מייחל לעצמי, מה אני רוצה שיצא לי פה בסוף שנה, ולא במילים כלליות, להתחזק. זה מאוד יפה, מאוד נחמד, זו מילה מאוד מאוד כללית. אלא דברים מסודרים. ועד רמת החודש. מה המטרות לחודש הקרוב? למי שממש רוצה להיות רציני, שיעשה גם מטרות השבוע. בוא נגיד שבועיים, כי באים לפה גם לנו שבועיים, אז בתוך השבועיים האלה תעשו את זה. מה? לא, זה לא, זה ביחד. הנה עכשיו אמרתי שתחלתי יום זמן עבודה חדשה, אבל זה ביקש ממני, תכתוב לי מטרה שבועית, מטרה חודשית, מטרה רבעונית ומטרה שנתית. כתבתי לו דף שלם. פתאום את כל מה שאני מדבר לכולם כל הזמן, אני עושה את זה כבר כמה שנים. הייתי צריך בעצמי לעשות את זה, כלומר הוא אומר, מיד ידעתי את זה. הבן אדם הוא איש עסקים רציני. הוא יודע איך עובדים, ככה עובדים. כשאתה לא עובד וזה לא מוגדר וזה באופן כללי וזה זה, נמרח. עכשיו בעולם הרוח זה קצת שונה, כי זה באמת לא כאילו עכשיו הלכתי לפגישה פה, פגישה שם, זה עולם רוחני. אבל גם בעולם הרוחני, יחד עם כל הבעייתיות שלו שהוא וירטואלי קצת, גם פה בתוך המבנה הזה חייבים לייצר איזשהו סילבוס, זה נקרא בשפה המקצועית, איזשהו לוז, תכונן. שב עם עצמך, תחשוב מה הבעיות שלי, מה הכישרונות שלי, מה הקשיים שלי, מה הייתי רוצה להשתפר. אפילו בעולם המידות, כן? איזה דברים אני יודע שיש לי בעיות איתם? אני קמצן, אני רבתן, יש לי בעיה של, לא יודע מה, כל מיני דברים כאלה, תאתר אותם, כתוב אדם על הדף, תגדיר לחודש הקרוב, על זה אני שם את הדגש. במילא נגזר מזה איזה ספרים אני לומד, איזה חברותות אני לומד, עם מי אני מדבר, התייעצות עם הרב פרץ עין, לא יודע, לא משנה, תכתוב לך איזשהו טבלה של משימות. אבל כשלא עובדים ככה, וזה לא מסודר, אז עוד רבעון, עוד חציון, אני אבוא, אשאל אתכם, תגידו, איך המטרות שרציתם? שהצלחתם ליישם אותם? אז הבן אדם המסודר, יש לו יכולת כמיתה, כמית, משום כך, בכך, כן? כמות. הוא יכול לבדוק את זה. הוא לוקח את הדף שהוא כתב, לעשות חברותות ככה, ללמוד את הספר הזה, לבחון את עצמי בנקודות בעייתיות, כמו בכניסה לחדר אוכל, שיש אוכל ואני בלחץ ורעב, שיושבים לי על המצעים, לא יודע, כל אחד מהבעיות שלו, כן? שיכתוב את זה, ואז הוא יכול לבחון את זה עוד חצי שנה, יכול לבדוק את זה. אבל כשבן אדם לא בדק, לא כתב מדדים, סתם כתב, יאללה, אני עכשיו מתחיל קצת לעבוד על נושא של צינות, ענווה. אז עוד חצי שנה אני חושב, תגיד, כשאתה מסתכל לאחור, חצי שנה, איך אתה בנושא הגאווה? נראה לך, השתפרת בזה? מה הוא יעשה? תגיד, סך הכל נראה לי שכן. כשאתה מסתכל על זה אחורה, נראה לי שכן. עכשיו, מה הוא עשה כשהוא עשה את המבט הזה? הוא בעצם הקפיץ לזיכרון חצי שנה אחורה. א' מי יכול להקפיץ חצי שנה אחורה. מה הוא עשה? הוא הקפיץ לו בזיכרון כל מיני נקודות שבהם הוא זוכר שבאמת היו קטעים טובים. ויש לנו, הקטעים הטובים שלנו אנחנו זוכרים טוב. אז הוא הקפיץ לו לזיכרון כל מיני נקודות כאלה, אסף אותם במקרוא לכאן, הוא אמר, כן, בסך הכל כן, אני ועבדתי על זה השנה. הוא זוכר עוד גם כמה חברותות וזה. זה עניין של דמיון במציאות, הרבה אנשים זה ככה. אני שואל, לאדם, תגיד לי, איך החברותה הזאת היא קורית? שעבדתם בארבע כל יום או 3 פעמים בשבוע, זה קורה? אז הוא, כשזה לא מסודר, הוא מסתכל. בסך הכל אנחנו די יושבים. ואז אני עובר לפרטים, השבוע למשל, ישבתם? השבוע הספציפית לא יצא לנו, כי היה הרב טוב ביום זה והיה את זה וזה, אבל כן, סך הכל אנחנו כן. אוקיי, שבוע שעבר, אני זוכר רגע, מה היה שבוע שעבר? יום חמישי, אני לא הייתי, יצאתי מודע, היה איזה קטע, הוא לא היה, הוא עצמו, הוא משנה ב' לא היה ביום שלישי, אבל ביום ראשון נשב. טוב, בשבועיים לפני כן, אני לא זוכר גם, אני חושב שהיה איזה ביטול אחד, כי היה איזה ערב במדינה, ועשינו עליי, גם ימה, אבל... בקיצור, מה הוא עשה? הוא אסף את הפעם אחת שהוא ישב, ובאופן כללי זה יושב לו בזיכרון כדבר חיובי. אז הוא כתב לו במוח, זה קורה. בפועל זה לא קורה. וזה קורה לנו 100 פעם ביום, אנחנו עושים את הדברים האלה לעצמנו. יותר נוח לנו לשלוף מהזיכרון את הדברים החיובים, מאשר את הדברים השליליים, ולבקר את עצמנו. אבל כשזה על הדף, וזה כתוב, אז אי אפשר להתווכח עם הדף. אי אפשר להתווכח עם עובדות, עם דברים מסודרים. לכן עד כמה שנשמע לכם בוקי, תעשו את זה. תכתבו מסודר. תכתבו לכם דף נייר,
תכתבו על אני שנים, לא יודע כמה, אולי 15 שנה, אולי מאז הבחינה, מסתובב בפנקס. מאז הבחינה. אבל 15 שנה, 20 שנה אני עם הפנקס הזה, מהבחינה, אולי בהצהרה קצת עצירה, אבל אחרי זה מהשנייה שזאת קצרה, פנקס בכיס קבוע. עולה את החוצה רק בגלל הכיס. זה היה כאן חוצות בכיס. בקיצור, אין דבר כזה, למה? כי לא יודע, כי עולים דברים, כי צפים דברים, שאני צריך לבדוק את עצמי, שאני צריך לזכור את זה. קופצים לנו מיליון דברים בראש, אנחנו רוצים לעשות, לא כותבים את זה, נגמר. עשה לך רב, תקנה לך חבר. מכירים את המשפט הזה? אז המרשע אומר, עשה לך רב, וקנה לך חבר. מה זה קנה? קנה. עת. קנה לך חבר. הקנה צריך להיות החבר. עת. אין מצב לכם עת ודף. בעולם. זה סממן של רצינות גדולה. עכשיו, גם בעולם העשייה בחוץ, אני רואה, האדם עושים איזו פגישה, ישיבה, באים אנשים וזה, אין מצב שאנשים רציניים לא מתיישבים עם נייר מכתבים וזה. זה ישר סממן בשבילי, אני בעיניים רואה את זה ישר. מתיישב לי עם איזה כמה, יש לך איזה דף? אה? אה? זה חיובי. זה לא עובד על המועד השלילי, מה לא טוב ומה אני לא בסדר. זה עובד על מה אני צריך לשפר, מה אני צריך יותר טוב, מה אני צריך... זה לא מלאכולי כזה, מסכתי כזה, אני יודע ש... חסידות, לא יודע מה, מחמרות עצמית. זה כאילו מכרה עצמית עולה וגוברת. לא שאני לא שמח ממה שעשיתי עד עכשיו, או במקום שאני נמצא, אני מאוד שמח, ויחד עם זה, אני כל הזמן שומע את עצמי ומשתפר. זה אישי, אני צריך לפתח אותה, אני צריך לפתח אותה פה, חד וחלק. חד וחלק, זה קורה פה. וגם אם מישהו חושב שהוא לא כזה וזה לא מתאים לו, אין לו כזה, כי זה לא משהו שעד גיל 18 כבר הצפת את החיים בסוף הדרך שאפשר כבר שמות. 18 זה תחילת עיצוב החיים, זה לא סוף עיצוב החיים, זה תחילת עיצוב החיים. תסתכלו על הדמויות שלכם, אני מבטיח לכם שיכולים לשנות את הדמות שלכם ב-180 מעלות. לכל דבר, חוץ מנתוני יופי כאלה מאוד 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 אישיותיים בסיסיים, רוב הדברים שתרצו, אתם יכולים לשנות. חלק מהדברים בהינף יד, חלק מהדברים ביותר מאמץ, אבל כמעט הכל אפשר לשנות, לשפר ולשנות. הכל. בקיצור רצינות, לשבת תמיד, פנקס משהו, יש לך משהו, אתה רושם, מנהל, בסדר. גם אם בסוף הדף הזה לא תעשה איתו כלום, בסוף יהיה תייר. לא משנה. העלית את זה על הכתב, זה מסודר, זה נחרט לך במוח. טוב, חלק אחד. אז דיברנו על אנשים שבכלל אין להם מטרה. הסיבה שהם לא עומדים ביעדים שלהם כי אין להם מטרה. אין להם בכלל מטרה, לא הגדירו מעולם מטרה. מסיבות שונות ומשונות, פירקנו את זה בשיעור הראשון. זוכרים? תרבות הזום, תרבות השפע, תרבויות כאלה ואחרות של עולם גלובלי, אל תתייג אותי, אל תעשה, תן לי להיות מי שאני. כל הנושא הזה גורם לאי קביעת מטרה. כשאתה לא חושב מטרה, אמרתי לכם בשיעור הקודם, תחשבו על כמה אנשים אתם מכירים מנהיגים גדולים, שהם אנשים חסרי צבע, חסרי אג'נדה. כמה אתם מכירים? תפרו, תעשו לחפש. אנשים שאין להם משנה מסודרת, שאין להם אופי מסודר, שאין להם משנה מוצקה, שהם יודעים בדיוק לאן הם רוצים להוביל את עצמם ואת אלה שהולכים אחריהם. כמה אנשים שהם לא כאלה. כמעט בין. לפעמים יש איזה אחד שהוא כזה... הולכים אחר כך. רוב העולם אנשים מאוד מאוד מסודרים, בעלי עמוד שדרה, בעלי אופי, בעלי מטרות מאוד ברורות, וככה הם מובילים אותם. לפעמים, למשל פוליטיקאים וכל מיני אנשים כאלה שיש להם צבע וזה מאוד ברור והם מבטיחים ואומרים ובסוף הצבע שלהם מתברר כשונה לגמרי כשלוחצים עליהם או משהו כזה. נכון. אז מה... הרבה מהפוליטיקה היום, באמת המטרה שלהם היא לא המטרה שהם אומרים, המטרה שלהם היא בעצם להיות מפורסמים או להיות אנשי סלב. והמטרה הסמונית, רק יודעים שאי אפשר להיות סלב לכלום, אז המטרה פשטה שלהם זה מה שהם אומרים. ולכן, כשכל אחד רוצה משהו אחר, אז אני אעשה את מה שכולם רוצים, כי בעצם המטרה הראשית, מטרת העל, היא בעצם להרוויח עוד קדנציה. אז אני רק צריך לשנות את הלמטה, נכון? באמת המטרה שלהם לא מסודרת, ולכן רואים את זה, פתאום בן אדם עובר ימינה שמאלה. על זה אמר הרב אליהו פעם פני הדור כפני הכלב. מה שאני אומר, הוא אמר את זה על אנשי ציבור, לפעמים גם חברים, לפעמים כל מיני.
מה זה פני אדום כפני הכלב? הרי הכלב, כשבן אדם מוציא כלב לדיון, ושיש לו פה כלב ויודע שלפעמים אתה לא מושך אותו ככה, גומר אותו, נכון? הוא הולך איתו עם הזר, הוא הולך לפניך. עכשיו, איך הכלב יודע את המסלול שלך? איך הוא יודע לאן אתה רוצה ללכת? יש לו, הוא בשמיר של שנייה, מדי פעם מעיף מבט אחורה, הוא יודע, הוא רואה את התנועות גוף שלך, מכיר אותך כבר, הוא מכיר את התנועות גוף, הוא מכיר את הטיפונת משיכות האלה, והוא זורם איתך. הוא אומר, היום יש לו גוף כמו הכלבים. הכלב הוא לא מנהיג, בעצם לא הכלב מנהיג את הבן אדם, האדם מנהיג את הכלב, למרות שהוא הולך לפניו. אז יש יותר דבר קוראים מנהיגי ציבור כאלה, שהם לכאורה הולכים לפנינו, אבל מה הם עושים מדי פעם? מסתכלים אחורה, רואים את הלכי הציבור, כמות הלייקים וכמות הפוסטים שעלתה, כן? יועצי התקשורת אומרים להם מה קורה בסקרים, והם משנים את הערכים. לא את זה אנחנו רוצים. אני חושב שזה לא בדיוק כמו שאמרת, זה יותר בגלל שהם חושבים שהם יכולים לשנות דברים והם רוצים להיבחר שוב פעם, אז הם אומרים גם דברים שהם לא לגמרי אמיתיים, כדי להיבחר ולשנות את מה שהם יכולים לשנות. זה בעיקר, זה מה שאמרתי, לא? לא, אתה אמרת שהם רוצים רק להיות מפורסמים, רק סלגה. אומר, הכנסת קצת איזה 8% של אידיאליזם. בסדר? כאילו אולי הכל, הסיבה העיקרית לזה. טוב, מצטרף לה. שהוא עוד רוצה שם, טוב, ממשיכים. הדבר הבא שאותו אני רוצה לציין עכשיו, זה סיבה, בעיה אחרת, שגם היא בעיה בנושא של קביעת מטרות. וההגדרה שלה זה מספר 2, כן? אם הדבר הראשון היה אי קביעת מטרה, הדבר השני הוא מטרת חיים שאין בה מעשה. זה הכותרת. זאת אומרת, עוד פעם? מטרת חיים שאין בה מעשה. זה שם כותרת, עכשיו נפרק. זאת אומרת, יש הרבה אנשים שהם קובעים לעצמם כל מיני מטרות בחיים, הרבה אידיאלים שהם הולכים אחריהם, זה הדגל שלהם, זה העמוד הענן שהולך לפניהם, הם מחזיקים בו כמעט בצורה דתית, אף שזה לא דתי, אבל בפועל אחת הבעיות של זה, לא משנה שזה, יש לי יותר מדברים בקשר של הדתיות של הדבר, אבל אני רוצה לתקוף את הנקודה שבעצם יש במטרה הזאת בעייתיות בעצמה. למה? כי זה מטרת חיים שאין בה מעשה. אני אתן לכם דוגמה. יש הרבה מטרות, אם תעסוק ברחוב, סתם תיגש לאנשים, תגיד לו, מה מטרת החיים שלך? מה האידיאלים שאתה מאמין בהם? הרבה אנשים מהרחוב, אני מאמין בדמוקרטיה. זה אחד מהדברים, עשיתי את זה פעם, אז אני כבר אומר לכם את התשובות האופציונליות. אנשים אומרים, הדגל שלי זה דמוקרטיה. כן, אני מאמין שלי, לא נדבר על החיים הקוראים, משהו יותר כאילו, מטרת חיים, דמוקרטיה. אני דמוקרט. אחד יגיד לך משפחה. אחד יגיד, הרבה אנשים יגידו כסף. הרבה אנשים יגידו, אם זה קצת בעולם טיפה יותר אידיאליסטי מאשר כסף, יגידו, ואהבת לך כמוך, או מה שנקרא אהבת הזולת, או קשב, הדדיות, חברתיות, צדק, שוויון חברתי, כל מיני מילים כאלה. עכשיו, יש בזה שתי בעיות. בעיה ראשונה, שמה שאמרת עכשיו זה דבר הפוך, פרטי, קטן מדי. אתן לכם דוגמה, פעם היינו באיזה שהם... היינו פה באיזה שיח של דתיים חילונים במועצה, כל שנה הם עושים פה איזה שיח, לוקחים מכל התושבים פה, נציג מכל קיבוץ, מכל מושב, מכל יישוב, ועושים איזה שיח דתיים חילונים. אז אנחנו פה 3 מושבים דתיים בכל המועצה, אז גם מאיתנו לוקחים את זה, ואנחנו באים לשם, ישבתי פעם באחד המעגלים האלה, זה נקרא מעגלים, ואנחנו יושבים, ואז מי שמנחה את הסיפור, אומר כל אחד שיכתוב את מטרת החיים שלו, מטרת העל של החיים שלו. שאלה קשה קצת, מה מטרת חייך? שאלה קשה. אז הוא אמר לנו לכתוב את זה על סרטים כאלה, מין ניירות כאלה, כל אחד שכתוב, ושישים את זה במרכז המעגל. ישבנו במעגל שישים את זה על הרצפה הנייר. אחרי 10 דקות היה שם מלא, 30 איש, 30 ניירות כאלה, פרוסים יומן, גזירי נייר, וכל אחד יכול להסתכל מה אנשים כתבו, והתבוננו. ואז הוא ביקש מכל אחד שיסביר מה הוא כתב. אצלנו 3 הדוסים, היה כתוב דבר אחד. איך? איך? גאולה? כן. קרבת השם, עבודת השם. אני כתבתי עבודת השם, מישהו כתב אחרי זה יראת השם. כל אחד, אותו גברת בשביל הדרך. וכל האחרים כתבו דברים כמו שאמרתי לכם קודם. דמוקרטיה, הקשבה, דתיות, עניינים, דתתה. אז
כולם שאלו אותנו, הסתכלו עלינו, אמרו, רגע, תגידו, מה? הדברים האחרים שאנשים כתבו, אתם לא... זה לא שלכם, אתם לא מאמינים בזה? אתם לא תקים בזה? מה התשובה? פלורליזם ופנאטיזם כללי, למדתי את הספר כבר פעם שנייה שאני מזכיר אותו, נכון? אתם יודעו אותו, הרב קאמר. פלורליזם ופנאטיזם כללי. לא הזכרתי את זה? תקראו את הספר. מי שאין לו כוח, שלא יזכר. צריך כוח. פלורליזם ופנאטיזם כללי. למה הרב קאמר מסביר? שדת ישראל באה ואומרת, או בכלל, האמת נבחנת על פי מה שכולל יותר. מה שכולל יותר אמיתות הוא יותר נכון. הוא מסביר את זה באריכות, אני לא חושב בשתי מילים. כשאני מסתכל לאהבת הזולת, אז אני אומר לזה שכתב את אהבת הזולת, אני אומר, ברור אהבת הזולת. אבל זה לא מטרת חיי. זה בקושי אמן של מטרת חיי. זה ההתחלה, זה א' ב'. בכיתה ב' כבר גמרתי את זה. לא גמרתי, למדתי, הפנמתי את זה. מאז אני חי את זה כאילו איך אומרים את זה? באנרציה. זה פשוט, זה ברור, זה obvious. אין לי עוד מילים להגיד את זה. מטרת חיי זה משהו המון יותר גלובלי, יותר גדול. אהבת הזולת מקיף את מה? מקיף את החברים, את המשפחה, את ההיבטים של הבין-אישיים. מה עם ההיבטים הלא בין-אישיים? ביני לבין עצמי. הפיתוח העצמי שלו, אפשר בצורת הסברה להכניס את זה גם לאהבת הזולת. אהבת הזולת זה מילה גם אהבת עצמך, אבל זה כבר מתחיל להיות קומפוש. עוד יש 1000 דברים שלא קשורים לאהבת הזולת, שאנחנו אמורים לפתח אותם ולהרחיב אותם ולעסוק בהם במיליון דברים. אמרתי לו, אהבת הזולת זה ברור, זה ההתחלה. אגב, תזכיר, כן, אהבת הזולת, ואהבת לך כמוך, זה לא משפט של ניוטון. זה מאצלנו. זה אהבת עליה, ואהבת זה, וכל האהבות שכתבתם שם, וכל ההקשבה וההדדיות, זה הכל משפטים של חז"ל בפרקי אבות ובראשית, ואיפה שאתם רוצים, במקומות חז"ל. זאת אומרת, אנחנו לומדים את זה, מחונכים על זה, מוטבעים על זה, וקלים לא יודע, כל אחד צריך לבדוק את עצמו, אבל כבר מגיל 0. והשאיפות שלי הן הרבה יותר נצחיות ורחוקות, והן כוללות בוודאי את כל הפתקים שכתבתם שם. אני יכול להגיד שאהבת הזולת זה מטרה אחת, קטנה, בתוך כל החיים שלי, חשובה, אבל מטרה אחת בתוך כל המכלול של מטרת חיי. וזה בעיה ראשונה. זה דבר ראשון. דבר שני, שהוא יותר חשוב פה בכל הסיפור, שכשאתה אומר שהערך שלך הוא דמוקרטיה, שמטרת החיים שלך הוא דמוקרטיה, או צדק חברתי, זה היום מילים חזקות, שוויון חברתי, צדק חברתי. אם תגידו ברחוב מגדר, בכלל יהיה אופרת. זה בכלל מילה שהיום, אם אתה אומר מגדר, לא, תגיד באופן מגדרי, לא עכשיו, אתה מלומד לנאור, באופן מגדרי. אז הדברים האלה, האמירות האלה, הבעיה בהם, לא שהם לא נכונים, אלא שאין בהם בשר. מה זה אומר אין בהם בשר? אין לכם דוגמה, ספר לכם את האוזן. נגיד שאני אומר לכם עכשיו, יש לי חבר, אני חייב שתכירו אותו. הבן אדם הזה הוא ציוני ברמה חברה ושסה גידיו, לא מכיר בן אדם אוהב ציון יותר ממנו. אין דברים כאלה. אדם ציוני, הוא שופך ציונות. זה כל חייו. זה כל מה שמעסיק אותו, איזה כלליות, איזה אדם, איזה... מדהים, ספר לכם סיפורים, כדאי לכם על המוישי הזה שהוא ציוני נילד. הודיח שיעור, 2 שיעורים, 3 שיעורים, הודיח לכם. יום אחד אני אומר לכם, חבר'ה, הגעתי 10 דקות יותר מודע, אתם רוצים להכיר את מוישה? יאללה, תביא אותו כבר. שנה אתה תוכן אותנו על המושה הזה, תביא לי לא אותו. נכנס משה, אומר אלן, שלום חבר'ה, מה המצב? קוראים לי משה. לא, משה, אתה קצת מותר. תספר להם מה אתה עושה, תכיר להם את עצמך. לא בסך הכל לא יודע, מה אתם רוצים לדעת? אז לכם, פה שואלים אותו, תגיד, מה אתה עושה בחיים? לא, אני... לא יודע, חשמלאי. חשמלאי? איזה חשמלאי? ויש פה איזה כסף. חשמלאי רכב. וואלה, אחלה. כולם שובתים, כמו עכשיו. נכון? כולם שובתים. לא מצב. עכשיו אני עומד בצד, נותן לו את רשות הדיבור. ואז כולם מסתכלים עליי, נכון? לא מצב מציל לשם. לא, מה קורה? אומר, כן, אני חשמלאי רכב. מה השאלה הבאה? תגיד, מה אתה עושה אחרי? כאילו, זה בטח לא בקטע של העבודה, זה אחרי העבודה. מה אתה עושה אחרי העבודה? כשאתה חוזר הביתה נגיד? מה שכל עם ישראל עושה, חוזר הביתה, קצת טלוויזיה, קצת גרעינים,
ארוחת ערב, עם הילדים קצת לשחק, והלך לישון. למה? מה? חשבתי ממש מסתכלים, מה? לא מצב, מה הבאת אותו פה? מה הסיפור שלו? מה הציוני הגדול פה? ואז יוצא המרצה מן הסבא, והוא הולך. שואלים אותי, תגיד, בואי, מה הסיפור הציוני שלך? מה ציוני פה? הוא לא סיפר לך. משה, בוא שנייה. תספר להם, כאילו, מה אתה חושב על ארץ ישראל, עם ישראל? ארץ ישראל, חבל לכם על הזמן, מה, אני מת על הארץ הזאת, אני מתחיל לפתוח לכם עכשיו חצי שעה כמה אוהב את ארץ ישראל. אתם מסתכלים אחד על השאלה? אז לפי מה שיצא פה, גם אני ציוני. גם אתה, גם הוא, כולם ציונים, מה? והבנתי, מה עשית בשביל כאילו להיקרא עכשיו ציוני? זה שאתה אוהב, אתה מכבד, אתה מוקיר. גם אני מוקיר ומכבד, הכל בסדר, מה ההבדל? שאצלך מה? שנייה. שאצלך מה אתה עושה יותר? שאתה יותר מדבר על זה, שאתה יותר מרגיש את זה? גם אני מרגיש את זה. איך הפכת עכשיו להיות בפיהם של אנשים אחרים? איזה ציוני על כזה שכל החיים שלו משקיע בזה וזה. חשבנו שאתה זה מה שאתה עושה כל היום. לא, שאתה בימיך עושה את מה שאתה עושה לפרנסתך. ואתה מאוד אוהב, מאוד מכבד ציונות. אז אמרתי לספר את הסיפור שלי על האי כן. תאילנד? אחרי זה התקשרתי לאמא. אמרתי לה, תגידי, למה את כל כך מתפלאה שזה קרה לך? אז היא אומרת, למה אני מתפלאה? אנחנו גדלנו בבית, מאוד ישראלי, מאוד ציוני, מאוד... זה לא מתאים, איך זה קרה לי? בטח שאני מתפלאה. תגדיר לי, מה זה... מה זה בית ציוני? מה זה בית ציוני? בוא נתחיל בזה שבכל יום עצמאות היה דגל, תלינו דגל. בוא נתחיל בזה. אני אומר לעצמי בשקט, לא לה. בוא נסיים בזה, אולי. דבר אחרון. זה לא דגל בחוץ. אחלה מנסה ציוני, אבל יש עוד מיליון דברים מהותיים, משפטיים, חשובים, בהיבט של חינוך, תודעה, סיורים, לטייל, לאור, לחוש. מאשר, בסדר, דגל אחרון. לא היה לו עוד הרבה אחלה דגל. מילון, כל מיני דברים כאלה, טקס במושב, זהו. אני אומר גם פה, למה הציוני שאנחנו מדברים עליו, מה אנחנו מצפים שיקרה? כשאתה אומר ציוני מילה, אתה מצפה עכשיו שזה משהו שחורז את כל החיים שלו. אתה רואה איזה חוט שחורז את המקצוע, את העבודה, עם להיות המקצוע שלו, כי לא כולם מוצאים בתחום. בסדר, בדברים אחרים, אתה מכבד. בסוף יוצא שאני כמוך. כן. זה לא משהו שאתה יכול לקחת. זה כמו שהרבה אנשים זה לא משהו שאפשר להוציא מהבן אדם. זה לא איזה שפשוט עם הסבור שאתה מוריד. יהדות זה טבעיות, זה נשמה. נשמה טבעיות. עכשיו, זה נכון, שבתוך הסיפור הזה יש צמצם. כמה אתה פותח את הצמצם? תכיר במה שהיה פעם אצלנו? כמה אתה פותח את הצמצם? כמה אתה מאפשר לנשמה היהודית המיוחדת שלך להתגלות ולהופיע מתוכך? כמו IQ. בסדר? אולי IQ זה יותר ברור לך. IQ יש לך איזה סך מסוים שקיבלת. עכשיו השאלה כמה אתה מזרים אותו, כמה אתה מאפשר אותו, כמה אתה מפתח אותו, כמה אתה נותן לו להתבטא, או לא. אם גדלת באיזה מקום שלא נותן לו להתבטא, ושמו אותך כל הזמן באיזה זה, ולא יתגרו אותך ולא זה, ה-IQ שלך לצערנו לא יצא לפועל, לא יתבטא. אף על פי שכשנפתח את המוח נראה פה את הכמות הרצויה, אבל היא רק בכוח, היא לא בפועל. אתה מבין? אותו דבר, נכון? גם בדבר הזה, יהודי, יש יהודי שמבטא את עצמו. סליחה, המון, היהדות שלו זורמת בתוכו באופן מוחבר, ויש פחות, נכון? הרב, מצד שני, כאילו, גם כשאתה אומר שעבודת השם שלך היא הדבר זה המטרה שלך, זה גם משהו מאוד קליט ולא באמת מדויק. נכון. אתה יכול להגיד, אוקיי, זו תכונה טובה, אז אני לוקח אותה גם וגם את זה וגם את זה, ואתה בעצם משהו מאוד... נכון. נכון. אם אני באמת, מי שנשאר במילה עבודת השם באיזשהו משהו וירטואלי כזה, זה בעיה. נכון. כי אז מושכים את זה לכל הכיוונים, והסמיכה הזאת חבל על הזמן, היא הופכת להיות קרעים, והיום איננו הוראות הנושא הזה של דתי.
שאומרים לך, זוכרים תגדיר דתי? ביום חמישי. תגדיר דתי, פתאום אני אומר, תגדיר אתה דתי, לא יודע, מה זה דתי? זה ככה, זה ההוא, זה פה, זה שם. היום רק בציונות הדתית יש לך סקאלה שלא מ-1 עד 10 של דתיים, מ-1 עד 1000. דתי, נכון? דתי כזה, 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 וכזה, ודמרנס כזה וזה, וכל אחד מתהדר בכותרת דתי. לא מחלק את הכותרות, אבל נכון, זה מה שקורה, כשבסוף למעלה, אבל את השם, זה הופך להיות איזה משהו פועל. אז כשם אנחנו חייבים לכתוב משהו למעלה, בהגדרת המטרה. תמיד זה יהיה ככה. במקומות הכי מסודרים שבהם יש לך רשימת מכולת כמעט, בסוף מטרת העל בכתב היא תהיה משהו כוללני. אתה מגיע לגבול הצפון, כנס לאוהל של מג"ד, יהיה כתוב לו באחורה, מטרה להגן על מדינת ישראל. מה עושים את זה עכשיו? אוקיי, משימה, שיטה, דרכים, מתחיל אחרי זה פירוט אינטנסיבי. אם אתה נשאר בכותרות למעלה, בדרך כלל אתה יוצר אנשים מבולבלים. אנחנו רק בשיעור הראשון של קביעת מטרה. בסדר? מסכים איתך? כן. אתה אמרת מקודם מישהו שאומר, נגיד, הדגל שאני מנופף פה זה דאגה לזולת, אהבה לזולת. אז אתה אומר, אני כבר סיימתי עם זה בכיתה... לא בקטע, לא דגל שהוא מנופף פה, לא הדגל של החיים. אבל אתה אומר, אני סיימתי עם זה בכיתה א', גם בזה שלאן להתקדם. כמו שאמרת, הסיפור שהבאת עם המשה הזה. דייקתי, לא סיימתי, נכון? מה אמרתי? הפנמתי, התחלתי, כן? התחלתי. בכיתה א' נפגשתי לזה הפעם הראשונה, ומאז זה הופך להיות ריאקציית חיים. זה משהו שהוא ברגולציה שלי. גם פה יש כאילו דאגה לזולת בצורה שזה המטרה של החיים שלך. אתה יכול להפוך את זה למטרת החיים. זה לא שאתה רק עוזר למישהו ביום יום וזהו, פה זה נגמר. זה יכול להיות גם משהו יותר גדול מזה. אני אומר לך, כמי שיש לו ילדים, ואתה אומר לך בעזרת השם תזכה, ואתה תראה, אי אפשר לחנך על הדבר הזה 24/7. אין, זה לא מכיל את ה-24/7 של החיים. בחיים יש לנו המון יותר דברים מאשר הנקודה הגדולה והחשובה של אהבת הזולת. אני מסכים, זו נקודה חשובה. זה לא שאני מנופף בדגל הזה, אבל אני אומר, אני סתם נתתי את זה כדוגמה. לא, זה דגל מעולה, אבל זה אחד הדגלים שלי. זה דגל אחד מתוך 10 דגלים שמעליהם יש דגל על. אתה מבין? אם היה לי אותו, הוא היה רק הדגל היחידי שלי, זה לא היה מכסה את כל החיים. אדם קם בבוקר, הילדים שלו מתעוררים, יש לו המון שעות יחד עם הילדים שלו, שאין בהם ביטויים של כבוד לזולת. יש המון כאלה. בתור מי אומר לך, עם 6 ילדים, יש המון זמנים שאין בהם היבטים של כבוד לזולת. כן, אבל מישהו שעובד בזה, לדוגמה, יש לו חברה או ארגון שהמטרה שלו זה לאסוף תרומות ולדאוג לאנשים עם בעיות כלכליות. אחלה, אבל אנחנו לא יכולים לקבוע מטרה לכל האוכלוסייה ביחס לאותו בן אדם שיש לו ארגון חסד. זה צריך להיות מטרת על שבן אדם יכול לקחת שאוכלוסייה, שמיינסטרים אוכלוסייתי, יכולים לדבוק בה. והנושא הזה, אתה יודע מה, עוד באהבה לזולת אפשר לעשות מזה עסקים. עסקים כאילו טובים. אפשר להתעסק עם זה. אבל עכשיו דמוקרטיה. ודור בן אדם שאומר לך, תשמע, אידיאל החיים שלי, דמוקרטיה. עכשיו ראיתי אותו לפרוטרוט. אחד שאומר לך את הדבר הזה, תראה אותו לפרוטרוט, תגיד לי, בוא תתאר לי איך מתחיל מנגנון חיים. היום שלך בבוקר, כמה בבוקר, תפרט לי. אין שם כלום. מה הביטוי של זה? יכול להיות הביטוי הראשון, הוא יגיד לך, קודם כל, אזרח שומר חוק על עקב החמורה, נכון? לא גם אני. לא יודע, אולי לא קלה עקב החמורה. באופן כללי גם אני. מה עוד? אני מאוד תומך בארגוני... בסדר. מה זה מאוד תומך? מה אתה עושה? אתה נותן, אתה תורם להם כספים? אתה תורם כספים, אבל הם מאוד תומך. מה זה תומך? איך חיים את זה בפועל? צריך להיות אורח חיים שהוא בא לידי ביטוי, אנחנו לא חיים בעולם הנשמות. יש דברים כאלה. בעולם הווירטואלי. יש דברים כאלה. מה יש דברים כאלה? שמה? שהם הלכו לעבוד לעזור לתרום למדינה שתהיה יותר דמוקרטיה. סבבה, אבל עוד פעם, אז אותו חבר כנסת שנשאר אותו במטרת חברה, הגיל דמוקרטיה, מצביע לו, למה? הנה, הוא לקח ערך, מטרת חיים, ומימש אותה יומיומית בחיים שלה, סבבה. כל עם ישראל הוא חבר כנסת. רוב העולם מתעדר באיזה דגל של איזשהו אידיאל שהוא שם מול העיניים. רוב העולם לא מתעדר, כי רוב העולם זה פועל במחלה הראשונה, אין מטרה. אבל העולם הבא, אלה שכבר
שכבר כן יש להם מטרה, זה בדרך כלל מטרה שאין בה בשר. היא מטרה וירטואלית. אין בה אורח חיים, אין בה משימות, אין בה איך קמים, איך חיים את החיים, מה עושים, על מה מדברים. זה כאילו מאוד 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 למעלה. זה רק מטרה שאתה עוסק בו כל יום, כל היום? החיים שלי הולכים לאורה, זה מטרת החיים שלך. זה מטרת החיים. זה אומר, על פי הרב קוק, נגיד זה בהמשך, לא נגיע היגיון, לא היינו צריכים את הרב קוק שזה, שאם זה מטרת החיים, למה אתה קורא מטרת החיים? אם אני הולך תגיד, מה מטרת הטיול 3 ימים שאתה יוצא בסוף? אתה אומר לי ליהנות, נכון? זאת אומרת, אתה תוציא מהטיול כל גורם, שמה? שלא גורם לך ליהנות, נכון? או הפוך, גורם לך ממש לא ליהנות, נכון? ולחילופין, הפוך, אתה תכניס לתוך העוגה הזאת את כל הדברים שיגרמו לך בסוף לעמוד במטרה שקבעת, ליהנות. משמע, כל היבטי הטיול שלך, שאתה מתכנן טיול, צריכים לעמוד בסוף לאור המטרה, ליהנות. כי ככה התחיל הסיפור. רצינו ליהנות, קבענו לטייל. זה התחיל עם מטרה. אבל אם בסוף החיים שלנו לא הולכים לכיוון המטרה שלנו, הוא יכול לומר שהוא חי, הוא מקפיד לפעול את החיים היומיומיים שלו על פי הערכים הדמוקרטיים, לא יודע, סבלנות. איך הוא זה? לא יודע, הוא מקפיד לעזור לחלשים, או להקשיב ולהיות סבלנית על דעות. דבר אחד לאחד, איך הוא עושה את זה? אני לא יודע, הוא קם, לא יודע, הוא יכול לבחור סתם אדם שלו, מה הרצה לחברתי, הוא יכול להתפקד במפלגת העבודה ולהיות שותף בכל ההפגנות, מחאות, ולעבוד בחיים שלו בתור יועץ כלכלי. נהיית על הכל, אהבתי את הכל. כל ההפגנות והמחאות. הוא יכול לעבוד בתור... הלאה, נו, קדימה, ילדים, משפחה. 24/7. אין בזה בשר, אין בזה בשר. להתפקד, אני מתפקד לשתי זה. מה עושים? פעם בשנה באים לי טלפון, תגיד, אתה רוצה... זהו. הם עושים את זה. איך מנתבים את החיים? את החיים האישיים שלי. האם יש גם עבודה עצמית כשאתה לא פוגש אנשים? עם עצמי. נסעתי עכשיו לאי בודד. יש המשך עבודה לאור האידיאל והמטרה שלי? או מאחר ואין פה אנשים, אז טוב. כרגע אני חי ללא מטרת חיים, כשנחזור לציביליזציה, נחזור למטרות. אבל אני אומר, ודאי שיש מטרות חוליות יותר מאשר אחרות. מטרת החסד יש בה יותר מעשה, אפשר יותר לפעול בתוכה. ויש מטרות שהן הרבה יותר וירטואליות, זה להאמין בזה, זה באופן נחמד. וזהו, זה לא פוגש. יש כאילו גם אנשים שהמטרה שלהם זה לקדם את העולם, זה כמו... לקדם את העולם, אוקיי. מיד אני ארצה לבחון את זה, אני מיד אבחן את זה. אני מיד אשאל אותו, מה אתה עושה? אני יכול להגיד לך, בזמן שהוא לא עובד, הוא נח כדי שאחר כך יוכל לעבוד ולהמשיך לקדם את העולם. אז מה שאתה עושה כולם עושים בעצם, כי הוא מקדם את העולם בלי להגיד, לא אתה מקדם את העולם. אתה איך מקדם לך, שנדעים? צורן, הוא מוסף. הוא מקדם את העולם. אז תכניס לרשימה שלך, גם אתה מקדם את העולם. מהיום כששואלים אותך, מה האידיאל חיים שלך? אני מקדם את העולם. וזה שהמטרה שלך יותר כוללת, לא מדבר עליי, זה לא אני. לא, אומר לי, זה שהמטרה יותר כוללת, לא שהיא יותר טובה? אני דיבר, א' כן, כי אני כולל גם אותי וגם אותו. לא, נכון, מצוין, מה שאתה אומר זה מצוין. בוא אליי, גם זה וגם. אחד. 2, שזה הדגש של השיעור הזה, השיעור פחות של השיעור שלנו. דבר שלי יותר חשוב, שלא בגלל שאני יותר כולל, אלא בגלל שבמטרת העד של החיים שלי יש המון עשייה בלתי פוסקת. היא לא נגמרת. מהבוקר ועד הלילה אני פועל ופועל ופועל ופועל, יחד עם עבודה, ביחד עם פרנסה, ביחד עם כל הדברים שאמרנו. זה לא נגמר לעולם. נראה שהבעיה זה לא המטרה, אלא זה שהוא לא עושה עם זה משהו. כי אם צודק, אבל שהוא לא עושה. אתה יכול להגביל, למה הוא לא עושה? אם אתה באמת רוצה להתקדם למטרה הזאת, יש הרבה אפשרויות, נכון, לעשות בדרך. זה נראה שזה לא הבעיה, המטרה זה לא הבעיה, הבעיה זה שהוא עושה כזה. אתה צודק. זאת אומרת, דמוקרט, אם הוא היה רוצה להיות דמוקרט, היה יכול להיות כן, נכון. אבל הבעיה היא מובנית. זאת אומרת, אז למה לא כל באדם שמאמין לדמוקרטיה הוא דמוקרט על? כי המטרה לא מאפשרת כל כך. זה לא... השאלה זה אם הבעיה זה המטרה או הבעיה זה מה הוא עושה עם המטרה. אני באמת חושב שדמוקרטיה, באופן אישי, דמוקרטיה לא יכולה להיות לעולם מטרת על. דמוקרטיה באה לשרת משהו. אין לנו עניין עכשיו להקים איזו חבורה בקזבלנקה, על אי בודד, להגיד חבר'ה, דמוקרטיה, בוא נדמוקרטיה.
דמוקרטיה היא כלי שנועד ליצור איזשהו משהו הרבה יותר גדול. זה כלי שימושי, כמו פטיש וזה, פטיש לא הופך להיות מטרה. פטיש הוא נועד בשביל להקים את הארון הזה. אז בנו פטיש, הוא לא הופך להיות מטרה. זה לא דמוקרטיה. הלאה, כן. אבל היה פה, שקשור בעיקרון, זה אמר בין הרצוי למצוא. שאם בן אדם בוחר, מחר חיים שם במעשה, הוא אומר פשוט להקטנה, לציין את הישר. כאילו לא תשים כאן, עכשיו הרצוי שלו, זה משהו לא... יכול לא טוב. אני אגיד לך, הוא מרגיש תכף ומיד שבעצם הוא חי בעולם וירטואלי. למה? כי כשהוא בוחר מטרה, אז הוא כן רואה במוחו, כשהוא אומר דמוקרטיה, כשאתם היום בגיל 18 חושבים, מה אתם רוצים להיות? ואנחנו יכולים נעיף להעביר החדר בכל מיני מטרות. כמו למשל ציוני נלהב, דמוקרט ועוד כל מיני מילים כאלה. בסדר? תחשבו על זה עכשיו, במוח שלכם. אני אומר לכם, ציוני נלהב. אדם אוהב ארץ ישראל, אדם ארץ ישראלי שורשי. תגידו לי שלא דמיינתם עכשיו כל מיני מחלים ברמת הגולן, וכל מיני... לקחת את הילדים לטיולים בארץ, זאת אומרת, כשאתה מדמיין את זה בהתחלה, לפני שאתה יוצא לדרך, אתה מדמיין עולם מעשי. אתה רואה ציוני נלהב, אתה רואה מול עיניך משהו שאפשר להתהדר בו, משהו שהוא לביצוע. רק מה? מאחר והמטרה הזאת היא אולי לפעמים חסרת מעשה, במבניות שלה היא כזאת. דמוקרטיה היא כאילו במבנה שלה היא לא צריכה להיות מטרתה, היא צריכה להיות משהו שאתה מקיים אותו על הדרך. שומר חוק, זה דבר פשוט ורגיל, כמו כל דבר אחר. ולא מטרת על שכל החיים שזורים ואני הופך את זה לאיזושהי משימה הלאומית, אלא כן מישהו את המשימה הלאומית של עצמו. ממילא אתה מוצא את עצמך תוך 20 שנה עם התיידרות או רצון לדמוקרטיה, וכתבת בבטק שלך לפני 20 שנה מוקיעה דמוקרטיה, אבל כשאתה בוחר את זה אחרי 20 שנה, מה עשית בתחום? בעצם אין לך איזשהו אבני דרך להגיד, חוץ מאולי השירות הצבאי. תשמע, שירתי 3 שנים, ממש אוקיי. חוץ מזה, תן לי עוד איזה אבן נגף במהלך ההיסטוריה הזאת ל-20 שנה, אין מדי. צודק, ואני מסכים איתך שלא אין לך. אתה יודע למה אין לך? כי מראש הבחירה הזאת, המטרה הזאת, היא הייתה מטרה שאין בה מעשה. אין בה יותר מדי מעשה. היום יש טרנד חדש בקרב צעירים, אתם בטח מכירים ושומעים, הנושא הזה של האוכל. הזהירות באוכל. צמחונות הפך להיות דת. מכירים את זה? צמחונות, היום מלא אנשים, אחד אחרי השני, צמחונים, טבעונים ועוד זה. היום זה מתחיל להיות משהו רציני, אנשים הולכים אחד אחרי השני. עכשיו, זה אחד מהסמלים הזה. אתה שואל באדם, אתה שואל לדבר לדבר איתו, הוא צמחוני. אחד מהדברים שהשם הוא שואל איתו. זה כאילו, זה חלק כאילו אינטגרלי מה... לא יודע איך לקרוא לזה. זה הסגנון שלי, כן. אם אתה רוצה שנאפיין אותי, בדיוק. זה לא כאילו איזה משהו שיש לי גם 5 שקלים בכיס. כאילו זה עוד משהו ש... זה חלק מהאופי שלי, כן? תשמע, אני צמחוני. אני צמחוני. חלק מהסגנון החיים שלי. עכשיו, להזכיר להם, למה נושא האוכל ממלא תוך חיים שלנו? טוב, יש כאלה שזה ממלא תוך החיים שלהם. ממלא הרבה דברים חוץ מהחיים שלהם. כן? אבל כמה זה כאילו מהותי בחיים שלנו? מהותי בכמות ובאיכות. בכמות זה 3 ארוחות ביום, ועוד כל מיני דברים באמצע. רובנו בעולם, לא במוסדות, לא אוכלים 3 ארוחות ביום. זה אחד. ובאיכות, אוכל זה דבר צדדי בחיים. הוא כלי של הכלי של הכלי של הכלי. לא יודע, אף אחד לא מתעסקים, לא איזה עובדים את זה, זה לא איזה... ועם כל זה אנשים צמחונים. כי הנושא זה לא האוכל, הנושא זה החיות. זה מה? הנושא זה החיות, לא האוכל. אין בעיה, ברור שזה נובע, שזה יושב על מטרה יפה, כאילו. ברור שהוא לא צמחוני בקטע של שהוא צמחוני בקטע של האידיאל, כאילו, שיש פה חיות ועניינים וזה. אין בעיה. אני רק מראה שהאידיאל הזה, שאתה מציג אותו כפרון של האישיות שלך, אין בו בשר. אין בו חינוך. אין בו חיים. זה בן אדם אבל שפשוט עושה את זה בשביל... עושה את הכל בעצמו. אבל יש אנשים גם שמוציאים את הצמחונות שלהם החוצה ומנסים לקדם חוקים שדואגים לבעלי חיות. כמה? אתה הולך לי למקרה קיצון, וואו. לא, מה זה מקרה קיצון? אז גם תגיד כל מי שאומר אני עובד את זה. זה מה שהם נותנים את חייהם לכול החיות לחיים עצמו. אתה יכול גם להגיד את זה על בן אדם שאומר אני... חיים בשביל זה.
זה גם כן חלק מהחיים, כמו ליהודי. היהודי כן מאמין בזה. גם בחיים, אותו דבר. מה הוא עושה עם הערך? כמה אפשר למלות בחיים למשל, עם לא קונה- ערך הצמחונות? כמה אפשר? הוא לא קונה דברים שעושים טסטים על חיות, למשל. הוא לא עושה את זה, הוא לא עושה את זה. הוא לא קונה את זה, הוא אומר להם, אל תקנו את זה, נו, הפסקת לי. כי הרבה חיות סולחות מזה. הפסקת לי כמה. אני רק בטיפס אחד קטן שלי, בחיי הדת שלי, יש לי תחום שנקרא כשרות. זה גם נושא של סלקציה בתוך אוכל, נכון? כמו שהצמחון יש לו איזה נושא של סלקציה באוכל, גם לי בתור יהודי ששומר על כשרות, יש לי סלקציה באוכל. מה ההבדל בינינו? שאצלי זה פי 700, ואצלו זה בדבר אחד או שניים, נכון? אולי התחום הזה שלא דברים שנעשו ניסיונות על בעלי חיים, ולא לאכול בשר. יש עוד אחד או שניים בצד. אני בתחום הכשרות, כי יש לי 700 דברים שאני צריך להקפיד עליהם, נכון? חלקים, בשר וחלב, חלב ובשר, דגים ובשר, סכו"ם, טבילת כלים, ניפוי קמח, הפרשת חלב, תרומות ומעשרות. מה עוד? שמיטה, שחיטה, מיליון דברים, אני כאילו... עכשיו, תאר לך שהייתי אומר לך, תשמע, אתה יודע מה אידיאל חיים שלי? כשרות. כשרות זה כאילו... ואז הייתי צוחקים עליי, זה כבר, בוא נראה אתה צוחק עליי. כשרות? אתה יודע כמה זה חשוב? מה אתה מכניס לפה שלך? יש בזה אידיאולוגיה, מצוין. אתה לא צוחק על זה שאין על זה אידיאולוגיה, על מה אתה צוחק? זה שזה... בסדר, אחלה, אני מסכים איתך על האידיאולוגיה שלך. אבל בסדר, הלאה, מה, יש חיים, חיים שלמים. יש משפחה, יש ילדים, יש זה, על מה אתה מפנך אותם כל היום? על מה אוכלים, מה לא אוכלים? על הכשרות, שזה אחלה, זה מצוין, לא אומר נגד. זה אומר, מה אני אומר? אני לא חושב שאני יוצא נגד, וזה לא בסדר הצמחונות. הרב כתב על הספר, תעזור לצמחונות, לעתיד לבוא אנחנו כולנו נהיה צמחונות. תתכוננו, תוכלו הרבה עכשיו. אבל, הלאה? כן. אני אומר, אל תיקח דוגמה סתם בן אדם צמחוני שאוכל 3 ארוחות ביום ולא אוכל בהם בשר. קח את גרי אוחובסקי, בסדר? אתה יודע כמה אנשים צמחונים יש בעולם בזכותו? תקשיב, צדיק, יש לך מוביל חוזר, לא מודדים אמת לפי מוישה זוכר. אתה מבין? זאת אומרת שאנחנו מודדים ערך, שאנחנו מודדים סדרים בעולם, לא הולכים לנקודות קצה לבן אדם, ואומרים, הנה, תראה, הוא עשה עם זה ככה. כן, אבל גם מי שאומר, אני עובד את השם, יש גם פה יותר... נכון, תוציא אותו, מה הסיום שלי, זה לא רוצה חשוב. תוציא אותו. אני מדבר על מיינסטרים, על עולם, על עם, שיטה. אותו דבר. זה לא. רוב אנשי השיטה הצמחונית הם לא פריקים של הפגנות וזה בגרינפיס. הם לא. מי שלא מספיק הקדיש לזה את החיים שלו. רוב האנשים לא הקדישו לזה מספיק את החיים. תשמע, אני חי שם, אני אומר, עזוב, אתה לא יודע מה אתה מדבר, אני חי שם. אני איתם יום-יום, היום הייתי צריך להתקדם בשביל להגיד מנות לטבעונים וצמחונים. אני עם זה כל היום. רוב האנשים לא מתעסקים עם זה כל החיים. נכון, אבל מי שכן, בסגנון. וזהו, הם לא כל היום כאילו משנים את החיים שלהם מול זה. אבל הם יכולים, נכון? כאילו, אתה יכול להפוך את זה למטרה שאתה כל שעה בשעה אתה יכול, אבל זה לא קורה בפועל. למה? תשובה? כי אין בזה בשר. אין, זו מטרה שאין מה לאפס את כל החיים. אין. יש כאלה שהופכים את זה למקצוע. אבל רוב החיים, רוב האנשים, ובצדק, לא יכולים להפוך את זה ל-24/7, כי אין בזה 24/7. זה תחום קטן בתוך כל החיים שלנו. כן. עכשיו אתה מתחיל לדבר, יפה. למה? כי משתי סיבות, נכון? א', זה משהו הרבה יותר כוללני. פתחת אותי למשהו הרבה יותר כולל. הוא כולל כל דבר שאני אגיע אליו, בין אם אני אפגש עם עצמי לבד בחדר, בין אם אפגש איתך, בין אם אפגש עם חפצים, נכון? יש מוסריות כלפי השולחן, לא להשחית אותו. זאת אומרת, פתחת עכשיו כמעט בכל נקודת חיים שלי, למוסר יהיה מה להגיד לי. יפה, זה ערך כוללני. אגב, גם הוא אפשר להשתדרג פה כל הזמן, אין סוף, נכון? נדבר על נקודת הסוף אין סוף. בסדר? כבר התחלנו לדבר. כן. בסדר, אבל אם אני חוזר לדוגמת הדמוקרטיה, אוקיי? אם אני חוזר לדוגמת הדמוקרטיה, כן, מלא אנשים, אולי אפילו רוב האנשים, כמו מעצמם, אני הדמוקרטי, אז הם לא פועלים למען זה, והם לא יוצאים לזה מעשה,
אבל יש אפשרות למי שכן רוצה ולמי שכן יפעל למען זה, יש לזה בשר ויש לזה למה לפעול. בגלל שאפשר להיות אנשים בכנסת, למרות שזה קצת אנשים, אבל יש אפשרות אם אתה רוצה להגיע לזה. אני לא חושב אם אנחנו מדברים על האידיאולוגים שבכנסת, לא על אלה שבקודם, בסדר, אני חושב שבאמת זה המטרה. אני לא חושב שהם יגדירו את המטרה כי דמוקרטיה. הם יגדירו את המטרה, אתה יודע כמה? מה הם יגדירו? אדם פוליטיקאי שכל כולו אמת. לא הוא של מקודם שלך, זה לא שלנו. בסדר? הפוליטיקאים האמיתיים שהם מקדישים את נפשם ונשמתם. מה מטרת החיים שלהם? דמוקרטיה? מה אתם אומרים? מה? לא חושב סדר. תלוי בבן אדם. באופן כללי נכון. אבל? איך? בסדר, לשנות משהו. או עם ישראל או ארץ ישראל. להגיד לך לשרת את העם. להגיד לך המדינה שלי. הארץ שלי. תלוי באיזה צד הוא משמאל. הוא יגיד לך בעצם זה העם שלי, המדינה שלי. זה כבר מתחיל לפלוש למשהו. בואו, יותר כל אלה. בסדר? בואו נסלור בחזרה. בסדר? אפשר? תמשיך? יש לנו בסדר. הדבר הבא, מספר 3, זה מטרות חיים שנובעות מסיבות קטנות. אני חושב שאחד הדברים שגורם לכך שאנחנו יורדים מהמטרות שלנו, השלישי שעכשיו בה, מטרות חיים שנובעות מסיבות קטנות. אחד מהסיבות שבגינם אנחנו לא מצליחים לממש את המטרות שלנו, זה כי מראש לא התחברנו למטרה במקום הגבוה שלנו. לא התחברנו לנשמת המטרה, לאידיאולוגיה של המטרה. אלא בחרנו מטרה בתוך איזשהו מקום פרטי, נמוך, רדוד, לא מובן מספיק, לא מוסבר מספיק להיבטים הפנימיים הערכיים שלנו. אלא שלפנו משהו, התחברנו אפילו למטרות גדולות. שימו לב, אבל לא מדבר על להתחבר לא יודע מה, לכסף. אלא גם להתחבר למטרות אידיאולוגיות יפות וגבוהות. כמו מה שאתם רוצים, לא משנה. דברים גדולים, ערכיים מאוד. שירות צבאי. שירות צבאי. מטרה יפה מאוד, לא מטרת על, מטרה. שירות צבאי. יפה, לא? מטרה ערכית, פנימית, חשובה. אבל פה אין בעיה במטרה, פה הבעיה מי? אתה. יש אנשים שהתחברו למטרה הגדולה, שבמטרה יש להם וי. מצוין, אחלה מטרה. אבל אצלך יש איקס. למה? כי אתה, בתור בן אדם, התחברת למטרה הזאת מנקודה לא נכונה. אני רוצה לומר ש-90% מהיושבים פה בחדר, אנחנו מחוברים למטרת הגיוס שלנו, בטח הם מאוד בזהירות, אולי 80%, אנחנו מחוברים בצורה נמוכה. במטרת השירות הלאומי שלנו, השירות הצבאי שלנו. זה אומר שכשאתם מדמיינים, רוצים ושואפים להתגייס לווי וואו, כרגע זה מחובר, אם הייתי יכול להראות לכם במכשיר שלי, את המכשירים שלי, כל המכשירים כאלה, אולטרסאונדים כאלה, אם הייתי עושה לכם איזה MRI כזה, בין האידיאולוגיה לבינכם, הייתי מראה לכם שבדמיון זה מאוד מפותח, אתם מאוד מתלהבים לזה, מאוד רוצים את זה, אתם מוכנים להישבע על זה, אבל בעצם ב-MRI, באולטרסאונד, רואים איזה קו כזה דק, סיב אופטי, שמחבר ביניכם לבין המטרה. זה הצד האמיתי שלו. בדמיון זה נראה כמו הר. אני מת על זה, אני ראיתי סרטים על היחידה הזאת, ואני מכיר את זה, והייתי אני מכיר את כל הלוחמים ואת המפקד היחידה, ואני עוקב אחרי מה שהם זה, ואחרי סבירים של מה שאתם רוצים. בעצם כל זה סיב אופטי שמתחבר ממך לבין האידיאל. ואז מה הבעיה? מה אכפת לי איך זה במכונה שלך? העיקר מה אני מרגיש? אני אומר לך, עזוב אותי עם הסיבים שלך, אני אומר לך שאני מת על המקום הזה ואני אעשה הכל, ואם תראה את המדסים שאני עושה, אתה תגיד לי זה לא סיב, זה חבל 6.
מה, אני יורק דם פה כל לילה על המדס, אם אתה רוצה להגיד שאני מחובר למטרה רק בסיב? לא, אני מחובר חבל על הזמן. מוכן למות בשביל להתקבל לשם. אז ימים יגידו. למה? כי כשהמטרה היא מאוד מאוד זמנית, היא רק בדמיון, היא רק בשאיפות, היא רק בסרטונים, היא רק פה, בעולם הווירטואלי שלנו, אנחנו מדמיינים את זה כאילו זה, אני לא יודע. אבל כשפתאום אתה מגיע למשימה, ואז זה יום, ועוד יום, ועוד יום, ועוד יום, ועוד יום. אני רוצה להמשיך אותם מספיק. ועוד יום, ועוד יום. פתאום, כל האידיאולוגיה וכל היופי מתברר למפנה שבכלל לא קיימים. כי אתה רוצה מיד לאחוז את הדמיון. בהכנה לגיוס, לחבר'ה שמתגייסים כל שנה, אני עושה להם את השיחה הזאת, ואני אומר להם, אחת הבעיות שלנו זה כשאנחנו מגיעים מהצבא, הכל מתפוצץ לך בפרצוף פה חודש. הייתי מראה לכם הודעה שקיבלתי בשבוע. מחייל, שדמיין חבל על הזמן. דמיין את עצמו לוחם ביחידה הכי מובטרת, וחבל על הזמן, והוא השקיע, ולא יודע מה. למה? איך יש לו כוח להשקיע בזה? הרי הוא חובר רק בסיב אופטי, נכון? אז איך היה לו כוח? אני אגיד לכם למה. כשהוא רץ פה את המדסים ורואה את החבל ועושה שכיבות צמיחה, אתם יודעים מה הוא רואה מול עיניו? פעילות מבצעית בדרום לבנון. הוא רואה את עצמו עם המדים, עם הסיכה, עם הדרגות, מסוכס, עם זיפים, הוא לא יכול להתגלח, לא היה מכונה במערב, וכל מיני דברים כאלה, זה מה שהוא רואה מול עיניו. אז בטח שזה מתדלק אותו בכוחות. אז הוא רץ את ההיקפית כמו נינג'ה. אבל אז הוא מגיע לצבא, ופתאום תופס לו השר של הבסיס. הוא אומר, חייל, בוא לפה. איזה קטע, זה חייב להיות תעזבות. לא יודע, כמו אשכנזי כמו ספרדי שלהם גדול. חייל, אתה מגיע, מה אתה עושה עכשיו? לא יודע מה אני עושה. מפקד קרא לי, אתה מפקד. תקשיב, קח בקבוק, נותן לך בקבוק של ליטר וחצי, כזה כמו שאתה רוצה שם. הוא אומר לך, תקשיב, חצי שעה, פתח שעון, אני רוצה שתנקה לי את הבסיס. הוא אומר, אבל איך מנקים את בקבוק? אבל לא הבנת, תעשות דיילים. ואתה מוצא את עצמך בתוך הבח, כמו צרכנים, גולדים, שאתם מוצאים, שטויות. חצי שעה, אוסף בגלי סיגר. לא צריך לפחות בשלב הזה, אפשר לפחות עוד מעט, קצת בשיעור. אבל בא לך לפחות. ואז אתה אומר לו, צריך לבונה. רגע, שנייה. מישהו פה התבלבל. אני לפני חודש, עזבתי את הבחינה בעצמונה. בא לך להגיד לשר, אחי, אתה יודע מאיפה אני? אני מעצמונה. בדגש על הצדיק, אני מעצמונה. אני ישבתי בשיעורים, גולי הרבנים. איזה דברים הביאו לנו, והצפנו שם פסקאות באורות, ובעין היה. ואמרתי לעצמי, יאללה, הגיע הזמן להתגייס, למרות שרציתי עוד איזו תקופה מסוימת, אבל הרגשתי שהצבא צריך אותי, ולכן באתי. ולא איזה אימונים מפרקים עשינו, ולא איזה ניווטים, ולא איזה טיול אנחנו הולכים לאכול השבוע. ופתאום אני בא לעשות גדלים, תגיד, אתה רציני? אין פה משהו יותר משמעותי? אין לכם איזה מחבל להרוג? אני בא כישורים. אני מחובר גם מספה וגם מסייפה. יש לי גם ראש טוב, ואני גם בריון. חבל שתבזבזו אותי על גדלים. דיווק שאותו לוחם שעושה את הגדלים. לא יודע לי להגיד את זה. הוא חוזר, ומפורס על החיים שלו. ואחרי שהוא אמר את זה, הוא חושב שעכשיו טוב, נלך עכשיו לפחות להרוג כמה מחבלים. אז הוא אומר למפקד שעה, טוב שחזרת, איפה היית? ולך תסביר לו שהשר תפס לך באמצע, רמה חמדנים. למה מעניין אותי קיבוצים? בואו הנה קדימה. מה? אתם משוגעים? אולי תדברו אחד עם השני, תבינו, משהו פה קורה, משהו לא בסדר. אז הוא אומר לך, תקשיב, עונש, למה אתה התעכבת חצי שעה? אתה חובר עכשיו לחבר'ה של המטבח, ברוך לך. מה? אבל מה יותר? שטות. אתה חובר עכשיו לחבר'ה של המטבח, אתה עוזר להם לסיים את הטירון טוב שטוב, אתה תפרות אותו שאתה מהר. מדברים תמיד ברוח כזה. יש קטע, ברגע שאתה נהיה מפקד, דרגות, אז הדיבור הוא מתחבר. אתה הולך שלך לתוך מטבח, אני רוצה אותך, אני רוצה יש לי, מתחבר. אתה הולך לתורנות, ואתה מגיע לשם, ואז פתאום אתה רואה שיש שם כזה פיילוט, ועגלות כמו שיש פה, עם ארץ של צלחות, אני צריך להסתכל למעלה, זה טיפה שלי פה. ומה זה? זה כן, זה אין מכונה פה, זה נקרא בצבא לתקלט. לתקלט. אתה מוצא את עצמך 3-4 שעות, לתקלט. 4 שעות רק על צלחות, אין גיוון. מזלגות, יש מישהו למזלגות, 4 שעות צלחות. מה תגיד, מישהו
באתי לצבא. אמרו לי בגולני רצים לכם מחבלים. מה אני עושה פה? מתקלטים? מה זה יעזור לי בקרב? סתר. צעיר, תקלט. אם אתה לא מחובר למטרה, יודעים מה קורה בשלב הזה? מה שקרה לי בטירונות. אחרי חודשיים בטירונות, הגעתי למצב שכשהייתי טוב על מטח והגיעו לפנות את הצפרדע, המדינה של הזבל, גם שם בבסיסים הצבאיים, מי בא לפנות אותם? אין משאיות זבל של הצבא. המועצה האזורית שלהם שם פח שנה נמצא, בסיס טירונים. אז אנחנו היינו בבתקן האדם, אז משאית של העיר מודיעין מגיעה לפנות את הצפרדע של בסיס הטירונים בפח האדם. ומגיעים איזה שני חבר'ה, שהם הזרדנים, לא נעים להגיד, עובדי ניקיון, שמגיעים עם זה, ואתה פתאום נמצא במצב שאתה מקנא בהם. אז זכרנו את עצמם עם חבר שלי, מאחורה, אמרו לו, בוא אחי, הייתי משלמים כסף עכשיו בשביל להחליף אותי. אני מוכן, לצאת לחופשי, מהשערים פה. הגשנו כמו בכלא, כמו איזו מסכנות כזאת. למה? כי לרגע פתאום מתערער לך החיבור שלך למטרה. וכשהמטרה שלך לא מחוברת עם חבלים, באידיאולוגיה של המטרה, לנשמת המטרה, אלא רק לצדדים הטכניים, אז אתה פתאום אחרי איזה חודש, חודשיים, או שנה, מתחיל להשתבס. ונמאס לך. ופתאום אתה אומר, מה יש לי לעשות פה? בהתחלה זה כיף. אתה חוזר בהתחלה, ואחלה, וכולם עושים לך פשטות בכנסת. אתה בא עם המדים, ועם אני יודע מה, ועם כל הווסח שלך, מקדח. ואז החבר'ה עושים לך, כל את הכנסת כאילו כל אלה שלא דיברו איתך, כזה. הפכת להיות הגבר של הכנסת, ומה אתם עושים שם? וצבר, ועניינים, לא יכול לספר, כן? אתה פתאום הוואס אחר. אבל על החודש, חודשיים, 3, 4, נגמר. הוואס אחר כמה עכשיו חודש. נמאס. אנשים כבר לא מתלהבים. עבר חצי שנה. ואז מה? אין לך מה לחיות. אין לך אוויר. כי אתה מחובר למטרה רק מהוואסח. או רק מאיזה משהו אחר, לא משנה. אז אין לך כבר אוויר לנשימה. ופתאום אתה מתחיל לקחת רוורס, וליפול, להיות שבוז, ולמאס לך, ואתה לא רוצה להיות פה, וכו'. לכן, צריך להיות מחוברים למטרה. מטרות חיים שנובעות מסיבות קטנות, גם מהמטרות שכן קבעת לעצמך, אם לא תהיה מחובר לאידיאולוגיה של הדבר, זה עניין של זמן. וגם למטרות שאתם מרגישים שאתם מחוברים אליהם, כמו השנה הזאת בבחינה, וכמו הצבא, וכמו ניסויים, וכמו, לא יודע מה, שירות עם ישראל וכל המילים הכי יפות, אם אתם לא תצקו תוכן אידיאליסטי, ערכי, משמעותי, לתוך האמירה, אני רוצה X, זה לא לכלום. זה הרעי לחלוטין. חייבים לצקת לזה תוכן, גם לדברים שנראה לנו שאנחנו מרגישים אותם מאוד ברור, לשבת וללמוד עליהם. למה להתייעץ? מי אמר? למה צריך את זה? אחד הסממנים לבדוק אם באדם מחובר אידיאולוגית או לא, אז אם אני אומר לו, תגיד, הגיעה עכשיו הודעה שלא התקבלת, לא עברת את הליבוש. אמרנו, טוב, לא עברת את הליבוש, אז אני רוצה את זה. אי אפשר מלא, את זה, אי אפשר מלא. נשאר לי או זה או זה. בטוח, אין איזה משהו, אפשר לעשות את גיבוש, חוזר, כלום, העלת פרופיל, אי אפשר, כלום. או זה או זה. יאללה, גם כן, הצבא הזה, דפק אותי את זה, מחובר לאידיאולוגיה של הצבא או שלך? זה לא סיפור, כמו לסיום, זה גם. כשאני הייתי במסור ד' עשינו באיזה ערב שבת, כמו שעשינו פה, פאנל. ישבנו כל החבר'ה ככה באיזה מעגל גדול ודיברנו על אידיאולוגיה, הצבא, לאן ללכת וזה, הסיירות. כל הדיון היה צבא, לאן להתגייס. זה היה הדיון שם. הביאו כל מיני בוגרים, היו שם כל מיני כאלה באמת במקומות מאוד מרשימים. והם סיפרו לנו איפה נמצאים, ומה הם עשו כדי להגיע, ואיך צריך לזה, כל מיני טיפים כאלה. ליאון, פתאום נכנס הרב מאיר. ישבנו במעגל, זה היה בעצמונה, בשנה. ישבנו במעגל, והוא נכנס לאולם עם חבר שלו. גם אדם מבוגר, שהוא היה אצלו בשבת, הוא היה אורח שלו בשבת. אז הוא הביא אותו למעגל. אנחנו כבר התחלנו, היינו חצי שעה בתוך השיח. הוא נכנס, הצטרף לקושטי,
ישבו מחוץ למעגל. אף אחד לא התייחס יותר מדי, ראו אותו, קראו קצת, אבל כאילו שאנחנו נדבר. דברי. פתאום נעמד החבר של הרב מאיר, הוא 2 מטר גובה, 2 מטר רוחב. וקוראים לו גברעם. אל תהיו מגיעים פתאום עושים ככה שלא מעניין. הגברעם הזה נעמד, ובכל תוסיפו לזה את כל הבאס שלו. מה תגידו? מה אתם מבלבלים את המוח? נכון, זה עד היום חד לי בראש. מה אתם מבלבלים את המוח? אף אחד לא יודע מציאה ואין כניסה, כמו מדבר. תגידו, מה אתם מסייר את זה? מסייר את זה? מי אתם? אבל אני אצא לצה"ל. עכשיו אני במקרה על כל צה"ל לבנה כי אני אצא לדוס. אנחנו חילונים. אבל על מה אתם מבלבלים את המוח? אתם רוצים לשרת את עם ישראל? כן, כולם ככה. אתם רוצים לשרת את הצבא? כן. אז אני הצבא. בואו אני אגיד לכם מה צבא ההגנה לישראל צריך. אתם רוצים לשמוע? יש כאלה שלא רוצים. אתם תותחים? אתם רציניים? אז יש כמה גדודים שמחפשים בשבילם אנשים טובים. אם אתם רוצים לשאול את הרמטכ"ל, אז אני אומר לכם, מפי הרמטכ"ל, מה שצה"ל צריך, דהיינו, מדינת ישראל צריכה, דהיינו, עם ישראל צריך, זה 50 איש עכשיו שהתגייסו לגדודים, ויהיו מספר 1 בגדוד. כיף. זה מה שאני צריך. אתם כל מיני... פתאום מה הרצח? עוד כל אלה. לא, רגע, אבל... אז זה לא נכון, כי אני אגיד לך למה, אסביר לך. אתה תסביר לי? הוא עלות משנה. אתה תסביר לו? פתאום מתגלה מה? שבעצם כל האידיאולוגיה הזאת היא כלי על סי. כי בתוך כל האידיאולוגיה המוחבאת הזאת יש בעצם מוטיב מאוד מאוד מוביל, שמה הוא? שיהיה לי כיף, שיהיה לי טוב, שיהיה לי אחלה, שיהיה לי עוד שורה רצינית ברזומה, ווואסה. הוא לא יותר מילים, אני סוג לזה אותם לי. וגם אני מוכן לקבל קצת אידיאליזם, סבבה? אבל זה לא מוטיב מוביל. זה אמר, כבר אמר לי, לפני 20 שנה. אז עד היום השאלה הזאת מלווה את הבחינה, סיירות או גדודים? מה יותר חשוב? לאן זה דעת יותר? הסיירות או גדודים? לכל אחד יש פסק אחר בדבר הזה. שאלו את הרב חיים יגיד לכם א', שאלו את הרב רפי יגיד לכם ב', שאלו את, לא יודע מה, כל אחד יגיד לכם משהו אחר. אבל זה המסר. המסר הוא שלכל מטרה אתה צריך להיות מחובר מהנקודה האמיתית שלה, הפנימית שלה. שים לב שאתה לא מדומיין, שאתה לא מת על משהו, רוצה מאוד במשהו, אבל כל הרצון שלך הוא בעצם מחובר על סיבים אופטיים. הדבר מאוד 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 נמוך, מאוד דמיוני, מאוד אתה מדמיין את הסוף. אתה רואה את עצמך רופא עם חלוק לבן וסטטוסקופ הולך בסטרונות הבית חולים, אבל בעצם אתה לא מחובר לדבר האמיתי שבתוך זה, אלא את הדבר האמיתי עטפת את הפנים והדבר האמיתי. במקום שהדבר האמיתי יהיה התוך והעטיפה תהיה בחוץ, הפכת את היצרות. את זה כל אחד מאיתנו צריך לבדוק, שהמטרה שלו היא נובעת מסיבות אמיתיות פנימיות נשמתיות, ולא מסיבות חיצוניות. אז אנחנו מצאנו את הדבר השלישי. שבוע הבא יהיה לנו דבר רביעי, עוד סוג של בעיה במטרה, ואחרי זה אנחנו נבוא כבר למה בכלל צריך לקבוע מטרה. מי אמר? אני אתחיל להגיד את הצד שלי.